בידו. היום יש את המקלדת הזאת, יש לו קלדנית, זה השם רחם. צריך ביד, שהוא כותב ביד שלו, או ביד שלו מקליד, הנה חינמה. שכותב ביד, יש על ידו קדושה, והאור של התורה מאיר בכף ידו, לכן נסכים. מה הסיבה שהרב נסכים לו את היד, ואחר כך יברך? לא יעשו הפוך, שיברך, אחרי שיברך מנשק, לא. לא כך צריך לעשות, אלא ינשק את ידו ויברך. רבי חיים פלצ'י כותב, ביד יש חמש אצבעות, הם חמש גבורות, חמש דלים. איפה ראינו שהם חמש דלים? שם אלוקים מותין, יש בו חמש אותיות, א', ל', כ', י', מ', זה דין. וכן עוד שם הוויה מסתיים באות ה', והאות ה' היא דין, אות ה' מספרה חמש. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא אותנו, ואנחנו בצלם אלוקים. כמו שבשמו הגדול יש אות ה' בסופה, כך אנחנו, הנשמה מתפשטת בתוך הגוף, מסתיימת בזרועות של הידיים וברגליים. ומה נהיה שם אחר כך? חמש אצבעות יד ימין, חמש אצבעות יד שמאל, חמש אצבעות רגל ימין, חמש אצבעות רגל שמאל. הם דינים, חמש דינים. ולכן חמש פעמים דין יוצא שח, ואם תוסיף לו שם אדנות, אדנות יהיה שחה. זה נער, נערה, ועוד, זה נער, יוצא שח. נערה, שחה, זה דין ממותק. אז זה דינים, חמש דינים. שהוא בא, הילד, נשק ידי אביו, נגיד, ממתק לו את הדין על ידי הנשיקה. שיתמתק היד, עכשיו הוא יניח את ידו על ראשו ויברך, הברכה תשפיע. אבל לכן, לא יעשה הפוך, גם לפעמים, אם נגיד, אבא לא שם לב, ברך את הילד, ואחר כך הילד נשק לו את היד, יחזור ויניח את היד על ראשו, ויברך.